זה לא ילך. אנשים הם יותר מדי ציניים. בסוף התגובות בארץ היו חיוביות לגמרי, וזה הכוח הטבעי שדוחף את הפרויקט הזה בדרך שזה אי אפשר לתאר דבר כזה. עולמית, זאת הכותרת של השבת הקרובה. יוזמה של הרב הראשי של דרום אפריקה, שמירת שבת המונית. סוף שבוע אחד של שמירת שבת משותפת. כל היהודים בעולם נקראים לשמור את השבת הקרובה. Keep the Shabbos. Keep the Shabbos. Hey! לשמור את השבת ביחד עם מיליון יהודים, זה פשוט ייתן לכם כוח, ייתן לכם חיבור שקשה להסביר. It brings Jews together and it preserves our traditions. It preserves our family and it preserves our sanity. So please join me and let's keep it together. אי אפשר שזה יהיה הסוף. החוויה הייתה כל כך מדהימה שצריך להמשיך בזה. בוא נלך ביחד. בוא נלך ביחד לקראת הדרך. לקראת הדרך של רוח חדשה בשביל עם ישראל. Keeping it together. לגמרי.